הלא האדם רוב שנות ימיו עומד לחשוב חשבון עסקיו, עסקי חיי שעה. ולמה לא ישים אל ליבו אפילו שעה אחת גם לזאת לחשוב מחשבת ממש? מה הוא ולמה בא לעולם? או מה מבקש ממנו מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? ומה יהיה סוף כל ענייניו? לעשות חשבונות של כל יום, מה הוא חייב, מה הוא צריך לקנות, מה הוא צריך לעשות, כל הזמן מחשבן. אבל את התכלית, מה הוא עושה פה, מי הוא, למה הוא, מה יהיה איתו, מה בסופו, למה עובדים פה, למה נמצאים כאן בכלל, זה אין לו אפילו שעה ביום לחשוב. ולמה זה? באמת, אם נבקר עצמנו, נראה כי אין מכירים אנו את מהותנו ומטרת חיינו כלל. החיים שוטפים ועוברים בלי שנבחין בכיוון והמטרה, ולא נעצרים לחשוב לאן נסחבים בזרם החיים. רבנו יונה בשער הראשון בביאור החרטה כותב, והנה הבורא נפח באפי נשמת חיים, חכמת לב בטובת שכל, להכירו ולהיראה מלפניו ולמשול בגוף בכל תולדותיו, כאשר המשילה על שאר בעלי חיים שאינם מדברים, מאשר יקרה בעיניו נכבדה, ואחרי אשר בעבור זאת נבראתי, ביהי בהפך מזה, למה לי חיים? זאת אומרת, אומר רבנו יונה, הקדוש ברוך הוא נפח בנו נשמה. הנשמה הזאת היא נשמה של חיים, היא מעניקה לנו את החיים. הנשמה הזאת היא חכמת לב, והיא טובת שכל. זאת אומרת, יש לה את כל הנתונים הנפלאים והטובים. של מה? להכיר את הבורא, ולהיראה מלפניו. בתחילה יראת העונש, עד הגעה ליראת הרוממות. ויש לה את הכוח למשול בגוף וכל תולדותיו. כמו שיש כוח בנשמה למשול על בעלי חיים שאינם מדברים. אז אם אתה יכול למשול בבעלי חיים אחרים שהם לא מדברים, כמו סוס חמור ושור וכו', אז אתה יכול למשול גם בחמור שלך, אתה יכול גם בחומר שלך למשול. ואחרי אשר בעבור זה נבראתי, וזו המטרה שנופחה בי הנשמה, והיא בי הפך מזה, ונהיה הפך מזה, שאני לא עושה את זה ככה, אלא הפוך, הנשמה משרתת את החמור, למה לי חיים? במקום שהנשמה תרדה בגוף, הגוף רודה בנשמה. מהו האדם? נשמת חיים. הקדוש ברוך הוא נטע בתוך גוף החומר דבר חי, נשמה נצחית, חיה וקיימת לעד. זהו האדם. ולשם מה בא לעולם? ומה מבקש ממנו הקדוש ברוך הוא? זהו הדבר הראשון שחייב אדם להכיר, שיש בורא שיצר יש מאין, ושום דבר לא נעשה מעצמו. יברר לו אדם בשכלו את העניין הזה בבהירות, כי הקדוש ברוך הוא מחויב המציאותו, והתבונן בנפלאות הבריאה. השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. הנהגת הבורא מורגשת על כל צעד ושעל, אבל צריך לפקוח עיניים שכליות לראות את האמת הפשוטה הזו. בלי התבוננות חי האדם עם מבט החיים מגושם, המייחס כל מעשה ותופעה למקרים ולכוחות עצמיים. כשאדם חי בלי התבוננות ומסתכל על החיים, הוא מייחס כל דבר למקרה שקרה ולכוח שפעל.
ולשם כך נפע הקדוש ברוך הוא בגוף את נשמת החיים, שידע האדם ויודע לאלוהיו שבראו. למה? שזה הכל מאיתו יתברך. אין שום דבר ואין שום כוח נע, אלא אם כן יש לו כוח מניע, והבורא הוא המניע לכל הבריאה כולה. אין מקרה, הכל בהשגחה. אין כוח עצמי, הכל מאיתו יתברך. וכשאדם מתבונן על דברים בלא התבוננות, אז הוא מייחס את הדברים למה שהוא רואה, לאדם שפעל, שעשה, ולא למה שהקדוש ברוך הוא גלגל דרך אנשים או מקרים וכו'. והעניין להכירו אינו קל, כי אנחנו נמצאים בעולם של שקר. מבט העין וכל החושים מתאים אותנו לחשוב ההפך ממציאות האמיתית. רואים אנחנו מקרים ומאורעות בבריאה וחושבים שזה מקרה בלי מטרה מסוימת. אולם האמת היא שכל הבריאה כולה בששת אלפי השנה, על כל המקרים המאורעות השונים והמשונים בכל אתר ואתר, כולם השתלשלות אחת של עניין אחד שלם, שהוא בא במקום המצב שהיה צריך להיות אילולא לא חטא האדם הראשון. וכל מקרה ומקרה משמש חוליה בשרשרת אחת שלמה ומתוכננת בדיוק נפלא. פלוני נפל מהבניין, אלמוני נדרס, אלה התחתנו, הולידו את זה, הם התגרשו, התחתנו פעם שנייה, נהיה ככה, הוא עשה ככה, זה בנה דירה, הוא בנה את שכן שלו, כל מקרים שונים ומשונים, אינם קשורים לכאורה בכלום, הכל זה מתווה אחד, פאזל אחד, שאם לא יחוטא האדם הראשון, כל התמונה הזאת של 6,000 שנה הייתה נעשית ברגע אחד. דהיינו, התכלית היוצאת מכל 6,000 שנה, זו תכלית שהייתה יוצאת אם לא היה חוטא ואוכל מעץ הדעת. האדם מוצר אופק, אינו מבין דבר מתוך דבר. הוא לא מוצא את הקשר השלם שבמאורעות הבריאה בכל הזמנים. והעניין הזה דומה לאחד שאומר דרשה ארוכה, ובתוך הדברים הוא מקשה קושיות ומפרק פירוקים. אבל כל קושיה נראית כאילו דבר בפני עצמו. אבל כשהוא משלים לתרץ את הכל ומיישב את כל הקושיות, מתגלה הדרשה כולה בבניינה היפה ובהתאמה של כל הקושיות זו לזו, ומי שלא יחכה לסופם של הדברים, לא יכיר איך הותאמו כל הקושיות לעניין כולו. וכך בבריאה, האדם רואה דברים בלתי מובנים, ואינו מבין מה התכלית ומה המטרה. אולם במבט כללי על שלמות הבריאה ותכליתה מוצאים עד כמה כל דבר ודבר משמש חלק משלמות תכלית הבריאה. ועניין זה מתגלה לנו במגילת אסתר, שמלמדת אותנו לקשור סיבות ולהסתכל במבט יותר רחוק ויותר אמיתי. למצוא קשר בין סעודת המלך אחשוורוש למאורעות שקרו 9 שנים אחרי כן. כי בשנת 3 למלכותו עשה סעודה, ובשנת 12 היה הגזרה. ולהבין גם שבקטן ותרש, כן, הם רצו לשלוח יד במלך אחשוורוש, זה לא מקרה. אלא דבר מתוכנן מראש בהנהגת שמיים לקיום תכלית מסוימת, שישמע אותם מרדכי, וזה ייכתב בספר, ואז הוא יקום בלילה ונדדה שנת המלך, ואז הוא ימצא, ואז יגיד מה נעשה לאיש, אשר המלך חפץ בקרוב וכל וכל. כן? אבל מה שנהנו מסעודתו של אחשוורוש לפני 9 שנים, מישהו חושב שבגלל הסעודה לפני 9 שנים, אז עכשיו נהייתה הגזרה? מי קושר בכלל דברים כאלה? אבל המגילה מלמד אותנו לקשור, שאין מקרה שקרה שהוא לא בא לתכלית מסוימת, אבל אם מסתכלים אחורה מבינים את הכל. כך כל המאורעות שבמגילה
בלי הקשר שהמגילה נותנת להם, היינו חושבים כל מאורע על דבר בפני עצמו. באה המגילה ומורה לנו כיצד להסתכל על הבריאה והתופעות שלה, לקשר עניין לעניין ולמצוא את המכוון שבדברים. כך כל מקרה יש לו מקור ושורש, הוא משמש חוליה ושרשרת ארוכה ומושלמת. כל המבוכה העולמית שאנחנו חיים בה היום, כל ההתגרויות של אומה באומה, כל ההתגרויות של שס בשס, כל מקרה ופגע, הכל מקושר זה בזה בכיוון לתכלית אחת, שזה רצון השם, הוא זה המהווה ויוצר הכל כרצונו לשם התכלית והמטרה שהיווה לו בעולמו. בספר דעת תבונות לרמח"ל מעריך בתחילת דבריו בעניין זה, להכיר ייחודו יתברך, שהכל זה באחדות גמורה מהאחד הקדוש ברוך הוא. כל המקרים, כל הפעולות, כל ההוויות שיש בעולם, הכל זה לראות ייחודו יתברך שהוא אחד ואין בלתו. וזה לשונו, שלא די הוא שמתברר לנו, אלא שחייבים אנחנו להשיב אל ליבנו הידיעה הזאת, לתקוע אותה בליבנו ביישוב גמור בלי שום פקפוק כלל, וידעת היום והשבות אל לבביך, ראו אתה כי אני הוא. נמצא שכל מה שמתברר לנו הוא רק ייחודו השלם, שכאשר נביט בהבטה עיונית על כל המעשים אשר נעשו תחת השמיים, נראה הילוך אחד שסובב והולך. בהיתה מנוחתו רק גילוי האמת הזאת, שכל העולם ומלואו וכל אשר נוכל להתבונן בו, הכל תלוי ועומד על עניין שלמות ייחודו יתברך. הכל סובב והולך בהילוך אחד, והכל תלוי ועומד על עניין שלמות ייחודו יתברך. ודבר זה חייבים לתקוע בלבבנו. רצון אחד מהווה ומסובב את הכל. כל מחשבה ודיבור, הכל אך ורק רצון השם. והבחירה שביד האדם לעשות ברצונו כרצונו, זה רק כלפי האדם עצמו, שהוא יכול לבחור מה שהוא רוצה. אולם הליבה דאמת, הכל אך ורק רצון השם. רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. אתה יכול לחשוב מה שאתה רוצה, לתכנן, לבחור מה שאתה רוצה, אבל בסוף עצת השם היא תקום. ובאורחות חיים להרוש, כתב לבטוח באדוני בכל לבבך, ולהאמין בהשגחתו הפרטית, ובזה תקיים בלבבך הייחוד השלם, וזה יסוד התורה כולה. כי התורה כולה באה להורות על ייחוד השם, ושאין עוד מלבדו. אתה הוראת לדעת, כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. זה כל עניין התורה כולה, מצוותיה והליכותיה, שנתבונן שהכל באחדות גמורה. אז לא לבהל מהמוראות, מהמקרים, מהכל. צריך להיות חכם, לצאת רגע הצידה, לתבונן על התמונה, ולראות איפה הקו המוביל ולאן זה מוביל. מי שיש לו את המבט הזה נקרא חכם. איזה הוא חכם? הרואה את הנולד. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל.